ועכשיו זה כבר 7 חודשים, כבר יותר, מאז שהחלו לצוף התלונות נגד הרופא, הגניקולוג, הדוקטור גיא רופא. זה קורה גם בעקבות תחקיר של כתבתנו נינה פוקס. הרבה מאוד מתלוננות שמגישות אפילו תלונה במשטרה, אחרי שהן פורסות את העדויות שלהן כאן בוויינט ובידיעות אחרונות, אבל הפרקליטות עדיין לא מגישה כתב אישום. ואנחנו אומרים שלום לאחת המתלוננות נגד גיא רופא, אריאל נעים. שלום אריאל. היי. בפעם הראשונה בעצם בימים האחרונים, את מחליטה להיחשף פנים גלויות. זה קורה אחרי שכבר ראיינו אותך ודיברנו איתך כשהיית מטושטשת. ואריאל, צריך להגיד קודם כל, באמת כל הכבוד. כי זה צעד אמיץ ומאוד לא פשוט, למרות שברור שלא את זאת שצריכה להתבייש. כן. איך בעצם את מחליטה לעשות את זה ולמה? זה משהו שאני כבר הרבה זמן רוצה וחושבת עליו, מתוך האמונה האישית שלי שבאמת נפגעות ומתלוננות, לא אלה שצריכות להתבייש. אנחנו לא אלה שצריכות להסתיר את הפנים שלנו, אנחנו לא אלה שצריכות להרגיש לא בנוח. הם אלה שצריכים להסתתר ולהתבייש, לא אנחנו. ובעצם אני מרגישה כל הזמן הזה שאני מאחורי שם בדוי וכתם שחור, אני מרגישה כמו שקר כזה, לא יודעת, כי זה פשוט סותר את כל מה שאני מאמינה בו. והחלטתי באמת להיחשף מהסיבה הפשוטה של אחד, זה לא מה שאני מאמינה בו. 2, אני רוצה לתת כוח לבנות אחרות שעברו הטרדה מינית, אם זה מגיא רופא, אם זה מכל בן אדם אחר בעולם. באמת, שידעו שהם לא לבד. וצריך את הכוח הזה אפילו יותר מתמיד, אריאל, כי צריך להגיד, א', צריך לנרמל את העובדה שהוא צריך להתבייש, ולא את, ומתקיפים ותוקפים מינים אחרים. ויש פה עוד אלמנט, כי את היית חזקה מספיק גם אז, כשהלכת, ואת בעצם אחת מחושפות, ממפוצצות הפרשה הזאת בעדות שלך, אחרי מה שהוא עשה לך, ואת מתעמתת איתו, המשטרה עורכת ביניכם עימות, אבל עובר חודש ועוד חודש. הפרקליטות לא מגישה כתב אישום. בינתיים אנחנו שומעים שהוא רוצה לחזור למקצוע, וצריך לתת אומץ לבנות, כי בינתיים נראה שלא מקשיבים להן. נכון, זה הזוי. אני באמת לא יודעת להגיד לך מה הסטטוס כרגע, כי אני לא קיבלתי שום עדכון, אז אני לא באמת יודעת, אבל אני באמת רוצה להאמין שהמשטרה והפרקליטות עושים כל מה שהם יכולים כדי להוציא באמת את הצדק, ושכל אדם שעבר עבירה כלשהי באמת ימוצא איתו הדין. וזאת התחושה שלך? זאת אומרת, אני מניחה שאחרי שהחלטת, באמת, שוב באומץ, להיחשף כבר אז, לא בפנים גלויות, אבל הלכת בפנים גלויות למשטרה, ובפנים גלויות היית באימות, למרות שהאימות זה באמת הדבר הכי קשה שאפשר להעלות לדעת. ועדיין שום דבר לא יתקדם. את באמת מאמינה שהם פועלים כדי שהצדק יצא לאור כמה שיותר מהר? אני רוצה להמשיך להיות אופטימית ולקוות שזה יקרה, ושבאמת הצדק יעשה, ושהמדינה והמשטרה והפרקליטות וכולם עושים את התפקיד שלהם ואת מה שהם אמורים לעשות. כשאת שמעת שהוא רוצה לחזור לעבוד, לחזור לעבוד במקצוע שלו, אחרי מה ששמענו עליו, אחרי שכל כך הרבה נשים, נערות, צעירות, סיפרו מה שהוא עשה להן שם, מה דעתך על זה? זה פשוט הזוי. אני לא יודעת, אין לי מילים פשוט להגיד על זה, זה פשוט נורא, זה לא, אני לא יודעת כאילו אפילו מה לחשוב על זה. זה כל כך מטורף בעיניי ש לכל כך הרבה בנות נהרסו החיים, והבן אדם ממשיך לחיות את חייו, ויותר מזה, חושב שהוא יכול ומנסה לחזור לחיים רגילים, ולקבל מטופלות שאני לא באמת יודעת מה תהיה התוצאה, אם הוא יפגוש שוב מטופלות. כן. צריך להגיד, מעבר למטופלת, את בעצם, במגבלות מה שאפשר לספר, את טיפלת בילדים שלו, נכון? כן, הייתי אצלהם כמה פעמים בבית, שמרתי להם על הילדים כמה פעמים, זה באמת הסיבה שלא היה בי צל של חשד או ספק. זאת אומרת, הוא גם הקפיץ אותי הביתה כמה פעמים, לבד, שנינו, אז את יודעת, לא היה שום דבר שהיה מעורר איזשהו חשד מבחינתי. ובסופו של דבר הוא פגע גם בך. לצערי. כן, אריאל, אנחנו
מאוד מאוד מקווים שדברים ישתנו, ושזה שאת כאן בפנים גלויות ינרמל את זה שנשים לא יצטרכו לפחד. ונקווה גם שאת יודעת, גם במשטרה, גם בפרקליטות, התייחסו לעדויות האלה בצורה נהירה, בצורה שמבינה מה זה עדות של מי שעברה תקיפה מינית. את לא מרגישה שזה היה לשווא? אני עוד לא יודעת להגיד לך, כי מצד אחד, אם עברתי את כל הדבר הזה, שהוא באמת לא פשוט, כי התהליך הוא לא פשוט, עם כמה שלא ניסיתי לבוא מוכנה והייתי מוקפת בכל אנשי המקצוע האפשריים, כן, יש לי את התחושה הזאת שאם בסוף שום דבר לא יקרה, אז אולי זה לא היה שווה את זה. אבל אני כן רוצה לחשוב שאם הצלתי לפחות בחורה אחת, מללכת אליו, מלהיפגע, אז זה כן היה לי שווה את זה, זה כן עושה משהו. אני מקווה גם שהחשיפה שלי והרעיונות שלי, וזה שאני בעצם לא שותקת ומדברת, אני מקווה שזה באמת ייתן כוח לעוד בנות, אם זה בפרשה הזו או אם זה בפרשה אחרת, לא להתבייש ולהיות חזקות ולהתלונן, כי הבושה היא לא שלנו והבושה היא שלהם לגמרי. אריאל, באמת, כל הכבוד. תודה רבה שהגעת אלינו, תודה רבה שאת גם נחשפת ונותנת כוח לאחרות. ואנחנו כאן בתקשורת, כמובן נמשיך ללוות את הפרשה, ואני אדאג שזה לא יסתיים ככה. תודה רבה. תודה.